אז הנה אנחנו כאן, אלה האולטרס של בני סכנין, מאחורי השאר שלהם. אין כאן קהל גדול מדי נכון לעכשיו, גם קהל קטן שמגיע מרנן. אני גם נורא מתפלא, אתה יודע, דרבי במגזר ערבי, שיהיו כל כך מעט צופים, אני לא מבין את זה. לא, מזג אוויר נהדר. מזג אוויר טוב, הכל טוב, שתי הקבוצות עשו עם הצלחות בלתי רגילות בעונה הנכית. בשביל הכבוד של הקבוצות לפחות, היה צריך לבוא יותר קהל. אני יכול, אין פה 500 איש אפילו במגרש. ברגע זה ממש מרגיש כמות מועטה, אני מסכים, ואפשר היה לצפות ליותר. אנחנו יודעים, בטח שלסכנין יש קהל הרבה הרבה יותר גדול ממה שנמצא כאן הערב. גם לבוא מריינה זה לא רחוק, זה לא לנסוע לבאר שבע או לנסוע לתל אביב, זה בסך הכל 20 דקות נסיעה, זה איפה הקהל? נכון, שאלה טובה, שאלה טובה. הנה שחקני שתי הקבוצות כבר מוכנים להם שם במנהרה לקראת יציאתם לחר הדשא. כאמור, משחק אחד כבר יצא לדרך בפלייאוף העליון, מכבי תל אביב ביתרון 2-0, מאוד משמעותי על הפועל חיפה, שהמשחק שם ממש עכשיו יוצא להפסקה. אוטוטו בשש גם שגת פתיחה למשחק פלייאוף תחתון, וכמובן אנחנו נעדכן בכל מה שקורה, עוד שני משחקים בשמונה גם מחר, רגע לפני חג הפסח, כאמור, כבר ביום ראשון, יושלם לו המחזור ה-29 בתחתון וה-30 בפלייאוף העליון. זהו, ממתינים ששחקני הספסל ואנשי הצוות יפנו את הדשא, ומיד נראה את שחקני שתי הקבוצות עולים. כאמור, בני ריינה מגיעה למשחק הזה כשהיא במקום ה-50 בטבלה עם 40 נקודות. סכנין, מקום אחד מתחת, במקום ה-60, 36. ריינה... זה עוד דבר פיקנטי. בוודאי. זה הקבוצה היחידה שלא נשחק לזכותה. ביתה תונשין מ-11 מטר, זו בני ריינה. אף פנדל הם לא קיבלו. וואלה. זכותם. מעניין. זה לא? לגמרי. זה דבר שאני לא יודע אם יש הרבה מקומות בעולם. בעונה שלמה. לפעמים זה קורה, אבל זה באמת חריג. זה נדיר, זה נדיר. נכון. והנה שחקני שתי הקבוצות עושים את דרכם, כשעל קר הדשא כמה וכמה שחקנים שעשו את הדרך מקבוצה אחת לשנייה. אבוניל. השוער עבר מריינה לסכנין, ודרך אגב יש לו עונה נהדרת, יוצא מהכלל. אמת, לא היה אמור להיות שוער ראשון של הקבוצה הזו, ואחרי המלחמה, תחילת המלחמה, החליף את הגן השוער מגואטמלה. גד עמוס כמובן שמשחק בריינה, וכמו גם עבדאללה ג'אבר עשו את הדרך מסכנין לריינה. שלומי אזולאי שיחק כאן בסכנין לאורך הקריירה. בצור, לא מעט שחקנים שמכירים היטב את הדרך לכאן. ראינו גם את דראפיץ' עכשיו, שכאמור, בעצם במערכת הקריזה כאן בסכנין כבר הודיעו שהוא חתם. חתם. הוולקאם הרשמי יהיה בטח מחר, אבל כאמור, סיפור הצלחה גדול. דראפיץ' ובני סכנין בעונה הזו, בדיוק כמו מימר. ובני ריינה. הנה אנחנו מתרגשים קלות מהמנון הליגה. יאללה, בואו נבחן את המערכים. אז סכנין במערך הקבוע של התחת דראפיץ', כששלישיית הקישור כוללת את טאג'י, פאון ואומאונגה, סוטיריו וגנטוס במרכז ההגנה, בחלק הקדמי שקר אחמד וקלאודיו ספינלי, החלוץ הארגנטינאי שהגיע בינואר, ובהחלט גם הרשים אותך וגם עשה את שלו. כן, הוסיף הרבה מחץ לחוד של ההתקפה לסכנין. שחקן נמרץ מאוד, נייד מאוד, מטריד את ההגנה, הוא לא שחקן שעומד הרבה במגרש. רפי גבע ינהל את המשחק הזה היום,
יעזרו לו ארטיום בלוקוב ואיגור שלניקוב, והשופט הרביעי כאן הוא עומר בירן. בעמדת הוואר, עידן לייבה וכן אור פז יפקחו, ילוו, בתקווה שלא יצטרכו להתערב. ומן העבר השני, הנה ה-11 של שרון מימר, בערב הזה כאמור על הקווים יגאל אנטבי, במערך הקבוע והמוכר. חושב התקפה, וכמו שאמרת שלמה בשבוע שעבר מול הפועל חיפה, חלשים מאוד, לא נראו טוב. משהו, אני אומר לך, זה היה המשחק הגרוע ביותר של ריינה שאני צפיתי בו בעונה הזאת. אתה יודע מה? ב-90 דקות של משחק, שום ביתה לא נבטה למסגרת, אבל שום ביתה, אף ביתה לא. ובסך הכל אולי שני ביתות לכיוון השאר, שהלכו לשחקים, שאני נותן להם הנחה, אבל למסגרת לא הייתה שום ביתה ב-90 דקות. הכל ארוך ומוכן. ספינלי וכל אחד מהשחקנים כאן מנצלים את השניות האחרונות לפני השריקה כדי להתייחד, להתפלל, לקוות לטוב. והנה יצאנו לדרך. בני סכנין פוגשת את בני ריינה בפלייאוף העליון. סכנין במדים הלבנים תתקוף את שערו של גד עמוס בימין המרקע שלכם. כמובן שאתם זוכרים היטב או לא זוכרים שבמחזור הנעילה של העונה הסדירה, כלומר במחזור ה-26, שתי הקבוצות נפגשו כאן למשחק, אפשר להגיד מביש, משחק שבו טייקו היה טוב לשתיהן ובאופן טבעי הסתיים בטייקו 0. עכשיו מצד אחד אולי אין משהו משמעותי לשחק עליו, אבל ודאי שהאווירה הרבה הרבה יותר משוחררת. אנחנו מצפים לראות כאן את הקבוצות במיטבן, נהנות אחר צהריים עם, יש פה קצת רוח קרירה, אבל בסך הכל מאוד מאוד נעים למשחק, ובאור יום, זה בכלל... יש קצת רוח קרירה. נכון. אבל בסך הכל המזג אוויר פנטסטי לכדורגל. תביא לך משהו ארוך, שלמה? לא, לא, זה בסדר. חוץ של קלר לעברו של ספינלי, ברמי מקדים אותו. כאמור, שינוי משמעותי. יש גם ששוקרני בחוץ, זה משמעותי בריינה של העונה, אבל נמניה ליובסלבביץ' הבלם הסרבי הוא כמובן עוגן משמעותי כבר שנתיים בקבוצה הזו. והוא בחוץ, מור ברמי מספר 5 במקומו. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס מתנת אלקטרה. האור האדירה בהצדעה, תוכנית המענקים למשרתי המילואים ומחברי מועדון בהצדעה. כדורגל משחקים 90 דקות ובסוף טורנדו אינברטר לוקח. יש מזגן ויש טורנדו אינברטר. Aura 07. Different style to success. שבנו? חוטבה שם על הדשא. מהערה שם לחוטבה. ספינלי ממש מתנגש בו. זה לא פגיעה מכוונת.
רמי, הבלם... לכדור מצוין. זה עכשיו לסגור שם, עושה עבירה. גבע נותן את היתרון כאן לסכנין, זהו פאון. נותן את זה הצידה לקלר, שמוציא את הרוחב, ספינלי שם, גם ברמי שמצליח להרחיק. הדאג'י, עכשיו מוחמד אוסמן, מרחיק. רק סכנין מחזיקה בכדור. עכשיו דרוויש מצד ימין ינסה לשלוח את שקר, כדור קצת קשה שיוצא החוצה. סכנין לוחצת, היא גם הגיעה ראשונה אל הכדור, שוב שקר, עוד את זה לאחור לסוטיריו. טעות של גנטוס, גנם עם הלחץ, גנם חוטף את הכדור, זו ההזדמנות, גנם מנסה להקפיץ. אוי ואבוי. אבל פעולה לא מוצלחת של קייס גנם שמקבל מתנה או לוחץ ונאבק שם. פוגע בסוטיריו, סוטיריו נפגע, אבל מצב מעולה לריינה שלא מנוצל. ועכשיו סכנין מן עבר השני כששקר נשלח קדימה. טאג'י שם במרכז, גם ספינלי, שקר אולי הולך לבד, שקר, שקר בועט, שקר נבלם. והכדור יוצא לקרן ראשונה במשחק, לזכותה של סכנין. סוטיריו בינתיים מתאושש, גנם עם ההחמצה הגדולה, אחרי הטעות הזאת, אתה יודע מה, אם שקשה לקרוא לזה החמצה שככה גנם באמת נלחם וחוטף את הכדור. כן, אבל פה הוא היה חייב לעשות את זה יותר טוב. נכון. את האחרונה לכדור מעל השוער. נכון. או לבעוט על הארץ, לכוון ולעשות גול. או למצוא חבר פנוי, כי שלומי אזולאי יצטרף. זה מצב הכי טוב שיכול להיות לשער. אבל עשה פה עבודה גדולה גנם בלחץ, צריך להגיד. פעם ראשונה, דרך אגב, מהמשחקים שאני שידרנו, שאנחנו שידרנו את בני ריינה, אני רואה את שלומי אזולאי שהוא מתופקד בעמדה יותר אחורית במרכז המגרש. בכל המשחקים שאנחנו שידרנו, הוא משחק על הקו, פעם מצד ימין, פעם מצד שמאל. היום הוא מוצא יותר מאחורנית. קרן ראשונה לסכנין, כל שחקני ריינה עמוק בהגנה. זה מוגבה, מטייל שם ברחבה. כהזדמנות נוספת לפאון להגביה, עוד כדור חד שגם הוא נבלם. תודה טובה של שקר שגם נבלם. הרבה מאוד שחקני הגנה שם של ריינה. ועכשיו זה היה אחמד מוריד, לאף אחד. נבדל. דגל מונף. של סכנין. גנם על הדשא. קלר עכשיו עם כדור ארוך.
האחרונה של חוטבה. מכבי תל אביב עולה ל-3-0 על הפועל חיפה. קובסקי מצטרף לתורג'מן. ולמילסון. ולמילסון, תודה שלמה. לפחות עד המשחק של מכבי חיפה מובר שבע בינתיים, פאון בערב. מכבי תל אביב כאן מגדילה בחזרה את הפער ל-10 נקודות. אלא אם כן, כמובן, המשחק שם רק בתחילת מחצית שנייה, סליחה. אלא אם כן יהיה קאמבק שלא ידענו כמותו של הפועל חיפה. אל תדאג, לא יהיה כזה קאמבק. מכבי תל אביב לא תחמיץ את ההזדמנות שלה לעשות את האליפות השנה. מסודרת של ריינה, אמנם הגיעו למצב המסוכן במשחק, אבל זה היה תולדה של לחץ. עכשיו פרדי גונדולה נשלח, סוטיריו מצליח להקדים אותו, מחזיר את הכדור לאבו ניל. לא. שקר שם. מאונגה. לא מדייק. עכשיו שלומי אזולאי, נותן את זה טוב. לגונדולה. נסה להגביע נבלם אצל סוטיריו. אוסמן. שומר על הכדור. פרגס ינסה לקבל בחזרה מאזולאי, אבל הכדור הולך לאחור. ניסה לעשות מסירה כפולה, דאבל פס. עוד הילד הברמי הזה. כן, בינתיים בטוח בעצמו. בן 21. נעלה בכמה קבוצות, אבל את הקריירה היותר מאוחרת שלו עשה בנוף הגליל. שקר. שקר עשה את העבירה. נופל שם על סף הרחבה. הוא עשה את העבירה, אבל... הוא עשה את העבירה. בכל מקרה, נראה, נבחן, נבדוק. שים לב, הופ, כן. הוא עושה כברה, חסימה לא חוקית. כדור של הגנת ריינה, 4-0 מכבי תל אביב, להפועל חיפה יהיה קשה לחזור. הם יכולים לחזור, טלפון, לקריית חיים הם יכולים לחזור. טוב, פלייאוף עליון הפכפך. זהו גונדולה מול סוטיריו. פנמי נלחץ. נביש. דאג'י. כדוריה של ריינה שלוחצת טוב. שרון מימר עם האוזנייה, שם אפשר לתת הוראות לספסל. שפי ביציע שמאחורי השער של גד עמוס, במעלה היציע שמאחורי גד עמוס. היציע הצפוני כאן בדוחה. עכשיו קלר.
המגדל. רבע שעה מאחורינו. על הקווים יגאל אנטבי, אפשר להגיד המגן המיתולוגי תחילת המילניום תל אביב ועוד שריקה מאוחרת עשה קצת את קריירת האימון שלו סולו, היה גם עושה קצת בתחילת האופנוזר של אופן חיים מספר קבוצות בהן עבד, אחר כך הלך לקריירת סולו בעיקר בליגה א' את גונדולה מול סוטיריו בתוך הרחבה, גונדולה מצליח לעבור ממהר אולי לבעוט, אז אולי שם אוסמן משאיר את זה עכשיו לעמית מאיר בכדור אבל לא מצליחה להגיע לכדי איום על השער של ריינה ועוד ריינה כמעט ולא מחזיקה בכדור מגיע לשני מצבים מעניינים בסביבת השער של אבו ניל זה יחמד נשלח קדימה ההתחלה של זה יחמד הייתה הרבה יותר טובה חשבתי שהוא יפרוץ קדימה לא רואים מימנו, וואה, זה נבדל קצת, אבל אולי נבדל. בואו נראה, אז בינתיים את הדהירה של גנם שנבדל, נבלם, ועכשיו הדגל עולה. גנם ידע. הוא לא ידע. אל תדאג, הוא לא ידע, הוא לא ידע לסיים. אני כבר רואה אותו, אתה יודע. הוא ידע שנבדל. הוא ידע שנבדל, בגלל זה הוא החמיץ, אה? כן. בטח, איזה שאלה. כן, ככה זה נראה מפה, זה כמובן זווית שאי אפשר להיות מחץ מבחינת, אבל בשורה התחתונה, הוא בשביל לעשות גול. הוא צריך 20 מצבים בשביל להפקיע שער. כן, אתה, הוא אחד החביבים עליך. כן, הוא מרעננה, אני יודע ש... עוד מאז. מאז הוא לא התקדם. עשה כמה דברים יפים, גם מאז. אני לא זוכר. זה פחות.
הנה פאול, הוא עשה לו איבך. בינתיים ספינלי עובר שם ורואה את שקר, אבל לא מוסר לו, כי הוא רואה בצד השני את זי אחמד, אבל המסירה גם לא מדויקת. עם הניסיון מרחוק, הנה אחמד עם האיום הראשון לעבר השער של סכנין אל השער של ריינה, אבל כדור לא מדויק. מאוד לקחת כדור כזה. נכון. חוסר דיוק משווע. מברקס, אתה יודע, זה שחקן כזה שאני כל כך מצפה לראות את הפעולות שלו, הוא יודע כל כך טוב לשחק. גם בשבת נגד הפועל חיפה הוא היה חלש מאוד, הוא ממשיך את החולשה שלו גם היום, אני לא רואה ממנו כלום, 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 בקושי נוגע בכדור. מכבי נתניה עולה ל-1-0 על הפועל ירושלים, קבוצה של מרקו בלבול שביום רביעי תפגוש את הפועל באר שבע בחצי גמר הגביע, נואשת לשלוש נקודות. הנה הוא נפצע בארץ. להגיע לגבי הרגועה יותר. בינתיים אזולאי נשלח קדימה, וכמו שאמרת, ורגס שם חוטף איזושהי מכה. עכשיו זהו טאג'י. מאבד עוד כדור, שוב כואב שם. עכשיו הוא על הדשא, והאם זה ייאלץ את ריין לבצע חילוף מוקדם. נראה לי שזה פעם שנייה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס מתנת אלקטרה. יונדאי איוניק 6, עכשיו בהטבות מיוחדות. צרוכים על בשר? אל תשרפו אותו. קולמן רבולושן, בטכנולוגיה להפחתת התלקחויות. קולמן, מגוון דירות בהטבה מיוחדת בחלומות גן בעברית ראשון לציון. שיכון ובינוי, כוכבית 3328. מפרוח? לך על הנטר. אל תהיה ילד. הוא
או איש אוקראיני מתחמם, בריינה עדיין לא מתקבלת החלטה אם לבצע חילוף, מיד סליבות, בינתיים לא רוצים לוותר כל כך מהר על אחד השחקנים הטובים שלהם, שכאמור היום בעיקר סובל. הנה הגבה אל הרחבה, ישירות לידיים של גן עמוס. הוא ממהר לשלוח את גנם. מסגר טוב שם על ידי צמד הבלמים. דריש. שקר. פאון מנסה לבעוט. גם עד אומיונגה עכשיו. טוב, חזק, אבל טאג'י מגיע. קלר מגביע, שם נגיעת יד, אבל שעוד קודם לכן עבירה. גם נגיעת היד הזו הגיעה מביתה של שחקן ריינה. בכל מקרה, הכדור של ההגנה האורחת. כאמור במעלה היציע המורחק. אוסמן מנסה לשלוח את גונדולה עכשיו, כדור קצת חזק, גונדולה מצליח להגיע, אבל סוטיריו ראשון, סוטיריו עכשיו מרחיק, כדור יישאר של ריינה. עכשיו הציון שאני נותן למשחק ב-26 דקות שפע. כן. מספיק בקושי. 2-3 כזה. מספיק בקושי זה 5. זה 4. אה? 4-5. אפשר לצפות ליותר. מ-10. מאווירה משוחררת. כן, כן. או מ-100. או מ-100. מאווירה משוחררת כזאת בהחלט אפשר לצפות ליותר. אתה מצפה הרבה יותר. אתה יודע, אני לפעמים, אני בדיוק... חולק עליי. אני לפעמים חולק עליך, אני לפעמים אומר, רגע שלמה, יש פה נסיבות מגילות, המתח משחק תפקיד, הלחץ, אין פה שום דבר מהדברים הללו, זה באמת הזדמנות נהדרת לשחק הכי משוחרר. הבדל בין מקום חמישי לשישי, לא צריך לעבוד בעיה בכלל במשחק הזה היום. לא, גם אתה יודע, מילא, היה איזה משהו מהותי פה על הפרק, זאת אומרת, לפעמים הלחץ קצת משתק, או הלחץ הופך אותך לטיפה יותר שמרן, אבל לא לשחקנים ותיקים. בקבלת ההחלטות, לא? המשחק פה צריך לשטוף. אין, זה לא זה. הכדור משחק יותר לאחור מאשר לקדימה במהלך, בכל המהלכים עד עכשיו. עוד פעם אחורה, ועוד פעם אחורה, ועוד פעם אחורה. תראי כמה ימים אחורנית. בכל מהלך אתה רואה את המהלכים אחורה. 20 אחורה עד שנגמר המגרש. האמת שציפיתי, אחרי ההצוגה של סכנין נגד מכבי חיפה, ציפיתי לראות את סכנין בכדורגל הרבה יותר איכותי ממה שאנחנו רואים פה היום. הצוגה שהסתיימה בהפסד, נגיד רגע ג'אבר נשלח קדימה, אבל גנטוס סוגר אותו מצוין. כן, נגמר בהפסד, אבל אתה יודע איזה הפסד זה היה. הפסד של... כן, כל בדקה הראשונה. לא... כל המשחק הייתה בשליטתה של סכנין. אוקיי.
שוב את סכנין עם פאון, נעשה סוד שם את הדאבל פאס עם קלר, עכשיו פאון בתוך הרחבה, המון המון מסירות, האם יגיע תכלס, אולי עכשיו דרוויש עם ההגבה, טיפה גבוה מדי עבור ספינלי. שם שם, קרן, לזכותה של סכנין. היא האחרונה של ברק. חצי שעה בתוך המשחק. שקר יגביה את הקרן. כל שחקני ריינה מתגוננים. בשכונה זה פנדל. בשכונה זה פנדל. פאון מגביע פעם קרן קצת יותר טובה. בוא נראה טאג'י לאחמד. הוא צריך לעבור את גנם. זה יורד אדום היונגה. פאון בנגיעה לשקר. קרן. עוד קרן. חמישית כבר לזכותה של סכנין. אף אחת מהן לא באמת הובילה לכדי הזדמנות. תפיסות בידיים שם בתוך הרחבה. שלומי אזולאי מרחיק. שם עבירה על פאון. בשמאל או פאון בימין, פאון הולך על מסירה טובה לשקר. אחת לחוץ.
המשחק. עוד דבר, ממשיכים. עמוס אבל הנה במשך דקות ארוכות קושי נוגעת בכדור קושי עובר את החצי תכניס רק מצב וקצת מתחילת המשחק גאנם עכשיו אולי בנבדל קטן בינתיים הוא דוהר קדימה מול כל ההגנה של סכנין קצת מסתבך שולח כדור גבוה והיה שם נבדל גם בתחילת המהלך הוא יודע גם עכשיו הוא יודע בטח הוא קולט זו הסיבה שהוא לא מסר את הכדור הוא לא רצה להשלוט את חבריו עדיף שאני לא אדבר נכון, אין צורך הפעם זה ברור טובה השתיקה אתה יודע את מחשבותיי בהחלט, לא רק אני ואני לא טועה, בדרך כלל אני לא טועה לרוב נכון, אתה מסכים איתי? אני רוצה כבר לראות דברים טובים ממנו שאני אוכל לשנות דעתי קצת עליו השם בגדול עושה עונה לא רע בכלל אבל בואו מה המספרים שלו עד עכשיו? אתה יכול להגיד לי כמה שרים הוא הפקיע עד עכשיו? קף יד אחד אולי נותן את זה עכשיו לאחמד, עכשיו שקר קרן גאנם עם שלושה שערים ובישול אתה היום לא מספיק, העונה לא... אתה אומר לי בעונה טובה, איזה עונה טובה מה, שלושה שערים, חלוץ נפגע שם מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס מתנת אלקטרה וואלה נעים פה, כמה מעלות שמת? איפה לי? תשאל את המזגן אלקטרה AI בקרוב הישראלית הסטנדרט החדש להתחדשות עירונית בואו להתחדש איתנו הישראלית דלתות פנים מוצבות, רק רב בריח ועכשיו, דלתות פנים, 5+1, מתנה עבדאללה ג'אבר, מקבל את הטיפול, מתושש לשינויים שם עם באמצעות הטלפוניה בינתיים כדור מוגבל הרחבה הרבי שנסה להגיע פאון נפל שם על הדשא יש עוד כמה עוד 6-7 דקות אפשר לחכות לחילופים כבר למחצית מגיעת יד ועכשיו באיחור מגיעה השריקה השריקה נכונה נסה לראות מה קרה לפאון שם ברחבה נופל לפני שיש מגע שם בכלל לא ראינו ב-40 דקות משחק עד עכשיו בתקפה אחת ראויה זו החמצה שהייתה פה לגאנם אבל התקפה ראויה עם ביטה לשער פעולה טובה את כפי דורים כלום לא
שחטף שם. יש יותר שחקנים על הדשא בשכיבה מה שבעמידה, כל הזמן שוחט מישהו אחר. דקות תוך המשחק הזה, כן, זו הייתה הנחה של נראה לי כל צופה שלנו, גם מועדי ריינה וגם מועדי סכנין וגם הצופים האובייקטיביים, הנחה שמייחלת אי סביעת רצון. אי סביעת רצון מהמשחק. כן, ציפייה ליותר. הנה השופט גם במשחק, הוא עושה את הכדור למקום. קצת נתונים, כל ניסיונות ההבקעה של סכנין הרשומים כאן למעט אחד לא באמת סיכנו, אף אחד מהם גם לא הגיע באמת למסגרת. ריינה מצב אחד אותו ראינו מוקדם יותר, ממש בהתחלה של גנם עם עבודה טובה שלו, ועכשיו שוב גנם נשלח קדימה וגנם וגנם גנם מצב מסוכן, אבל הסיומת לא מספיק טובה. אז תראה, הוא מעביר את הכדור שמאלה. מבט על המצב הקודם והסיומת הפחות טובה של גנם. אנחנו עם האירוע הכי שכיח במחצית הראשונה, קרן לסכנין. שביעית? אני חושב, הפסקתי לספור, אכן שביעית. באון מגביה, כדור חזק, די. ורגס ניסה לצאת קדימה אבל הוא נסגר שם מצוות. עכשיו גונדולה לא מצליח להשתלט טוב על הכדור, קודם לכן היה שם נבדל. שתי דקות לתוספת הזמן כאן בדוחה. ספינלי נותן לכדור לחלוף על פניו, שם אף אחד. גנם מצרף את ג'אבר, גנם מנסה משהו מאוד יומרני מהאוויר ונבלם, שוב גנם. לפחות אפשר להגיד שהוא השחקן הכי פעיל בחלק הקדמי של ריינה, מנסה בלי סוף, מה שקשה לומר על חלק מחבריו או מיריביו. איי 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 איי, תשמע, אין התקפה בכלל, זה לא אין התקפה לריינה, זה ממשיכה את המשחק של הפועל חיפה. בדיוק ככה הם נראו נגד הפועל חיפה, שום מצב לא היה, וגם עכשיו לא היה שום מצב, וגם חוץ מהמצב של גנם. שימו לב, ריינה רק מצד אחד בעצם תוקפת, רק מצד שמאל. מה שנקרא חוסר איזון מאוד מרשים.
השלישי בין הקבוצות העונה האחרון, אתם זוכרים, מסתיים ב-0-0. גם בסיבוב הראשון לא היו יותר מדי גולים, אז סכנין ניצחה 1-0 משער של טאג'י. חמישה משחקים התקיימו בין שני הקבוצות האלה בליגה הבחירה. בסך הכל, כל הקבוצה ניצחה פעם אחת ושלוש תוצאות תיקו ביניהם. זה המאזן בין השניים. שוויוני? מאוד שוויוני, וגם היום זה שוויוני. שלוש דקות מוסיף גבע למחצית הזו, הכל בשל פציעות. כדור טוב. אז בואו נראה עכשיו את ההזדמנות של ריינה. גונדולה נבלם פעם אחת, סוטירי הוא איתו, גונדולה מנסה לבעוט פעם נוספת ואבוני לודף לקרן. סוטירי הוא היה עכשיו כדור מצוין, לבו של גונדולה, הוא עבר אותו, כאילו לא קיים סוטירי. הוא מהיר מאוד גונדולה, אבל הוא לא פרקטי. קרן ראשונה במשחק לזכותה של ריינה, שולחת עכשיו לא מעט שחקנים אל החלק הקדמי, אל הרחבה של אבוניל. כדור לג'אבר, ורגס הולך על ביתה, ורגס החוץ. בתוך הדקה האחרונה של תוספת הזמן. ספינלי נופל על הכדור. שלומי זז יותר קדימה לשחק, אתה רואה את שלומי? גונדולה ינסה למצוא אותו, והנה הוא מוריד את זה לגנם שמנסה להשתלט, גנם שלושה עליו, דרוויש מרחק. שניות אחרונות של מחצית ראשונה, שקט הסיום 0-0 בני סכנין, בני ריינה, ציפינו ליותר. מאוד לא מתאים לליגת העל, לפלייאוף העליון בשום פנים ואופן, לא, אי אפשר לקבל צורת משחק כזאת, אף אחד לא יכול ליהנות מכדורגל כזה. לא ראינו כלום, אני לא יודע אם יהיה גם מה להראות במחצית. לא, יהיה, בתקציר לא יהיה, אבל בתקציר. בסוף המשחק יהיה פה משוגע, כן? אני בטוח. טוב, הלוואי, ואני לא אתבדה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס מתנת אלקטרה במימון ישיר. לוקחים הלוואה לרכב עכשיו ומתחילים לשלם רק בעוד שלושה חודשים. חילוף, הוא לא סוחב, תחליפו לטורנדו אינברטר. הכי קרוב למגרש, הכי קרוב לשלמות, רואים שזה סוני. להשיג ביטראקלין חשמל ריו נינג'ה XL ב-899 שקלים. שבתם אלינו לקראת המחצית השנייה כאן בדוחה. אין שינויים, אין חילופים. אני לא מבין את זה, עוד פעם, אני לא מבין את זה. ב-1-0
במשחק כל כך חלש, ששני הקבוצות לא מייצרות כלום לו, לא להחליף אף שחקן, זה סימן שהמאמנים מרוצים ממה שהם ראו, אני אומר לך את האמת. זה לא, אני לא מבין את זה, לא מבין את זה. ראי יושבים 15, עוד 4-5 שחקנים על הספסל, על הספסל. תכניס אותם, אולי יהיה יותר טוב. לא, ממשיכים על אותו הרכב. אז הנה, ה-11 שפתחו, פותחים גם את המחצית השנייה בכל אחת מן הקבוצות. יצאנו לדרך בתקווה למחצית שנייה, סוחפת מלהיבה וטובה מקודמתה. סכנין בחולצות הלבנות, מכנסיים אדומים, תתקוף את השער שמשמאל. הייתה שם עבירה לפאון, השופט נותן את היתרון, פאון נשאר על הדשא והמשחק נעצר כבר בהתקפה הראשונה. אז בואו נשמע קצת על הלכי הרוח בהפסקה לקראת המחצית השנייה באזור הספסלים. רותם קרן, אנחנו איתך. כפי שראיתם, אין חילופים בשני הצדדים לקראת המחצית השנייה, ובמרי הנה די מרוצים. אומרים, תוכנית המשחק שלנו עוד תבוא על שכרה, אבל בצד של סכנין, סלובודן דראפיץ' מדבר איתנו על חוסר תכליתיות וחוסר יכולת להגיע לאיומים ממשיים. אומר לשחקנים שלו, תחפשו את מסירות העומק, תשחקו קדימה. תודה, תודה. זה בריינה, סווי רצון. הייתי רוצה לדעת ממה הם סווי רצון בריינה. תשמע, הם הגיעו ליותר מצבים, צריך להגיד. בינתיים אחמד מגביע את הכדור לא טוב, בא משם מצליח להרחיק. אני מניח שחלק מהתוכנית שלהם הייתה לחכות שסכנין תחזיק בכדור ולצאת להתקפות מתפרצות, שזה לא ממש טיפיקה לכדורגל של מימר, צריך להגיד. אבל זה מה שראינו מהם במחצית הראשונה. אני אומר לך, ואני ראיתי בשבוע שעבר את המשחק שלה, זה קופי של המשחק בחיפה. כן, אה? קופי, גם שם כלום לא וגם היום כלום לא. גנה, משחיל שם את תאו מאונגה ונותן מצוין את הכדור לג'אבר. בעלו טובה של ג'אבר. הנה, תקבל הזדמנות נוספת. אוסמן הפעם מאבד, נראה את שקר מנסה לצאת קדימה, אוסמן סוגר אותו. ורגס, אולי יפה שלו, לא ראינו ממנו כלום כמעט, עכשיו עבירה שלו מאונגה. בעולם מתוקן, מאונגה לגמרי צריך לקבל פה צהוב, תופס שם ביד, מפיל. איפה הכרטיס, איפה? מנסה לחסוך צהובים כאן היום, אבל די, זה... מה זה, על דבר כזה לא לתת צהוב? חייב. כדור חופשי ריינה. שלומי אזולאי מקפיץ. יש דבר מרוחק על ידי גנטוס, על צ'אבר. נחזיר את זה עכשיו לאוסמן. אוסמן בתוך הרחבה, אוסמן מנסה לבעוט ונבלם. שוב אוסמן והעבירה על אחד משחקני ההגנה של סכנין, אומר השופט. כל כך הרבה שחקנים ששורים על הדשא, לא ראיתי בהרבה משחקים. תראה פה שני שחקנים, הנה הם קמו שניהם. זמן קודם לכן עושה עבירה. של הגנת סכנין. זה 4 דקות בתוך המחצית השנייה. מגיע יפה לכדור, שלומי אזולאי מבקש. סגירה טובה שם של אחמד שבא לעזור להגנה.
עכשיו צריך למהר, אז הנה הוא מוצא את ספינלי, לא ראינו דבר מהחלוץ הארגנטינאי התזזיתי. גם עכשיו לא נראה, כי ברמי סוגר אותו נהדר. אוסמן, נותן את זה יפה לג'אבר. גונדולה מבקש, גונדולה מקבל. ג'אבר מצטרף, מה עושה גונדולה? הולך לבד, גונדולה מוציא שם את הרוחב. הגנת סכנין יוצאת מזה. עכשיו פאון. או, עבירה. שרק, של שרק. עמית מאיר, בוודאי. או, יש צהוב, יש צהוב ראשון. עמית מאיר. דיאלוג שם בין עמית מאיר לפאון. יגאל אנטבי נעלה הפקקים שלו כאילו ארוך ומוכן להיכנס. בוא נראה עכשיו את... לא ככה אבל שהבנתם מהאכזבה של שלמה, כדור לא מספיק טוב. גונדולה נשלח, כדור בלתי אפשרי גם כן. נשים לב לפקקים, ארוך ומוכן. ספינלי נאבק ומשאיר את זה לשקר. במדויק. אני לא רואה שום שינוי. שום שינוי. אתמול תשע דקות של משחק. אותה גברת בלי שום שינוי אדרת. ריינה מחזיקה קצת יותר בכדור עכשיו. לא. זה נתון עובדתי שלא מעיד על דבר, פרט על זה שריינה מחזיקה קצת יותר בכדור. ועכשיו כדור ארוך קדימה, אבוניל יוצא עם הראש, מגיב טוב. יציאה של בלם. כן, יציאה טובה. ועכשיו בוא נראה את פאון, משאיר לאומאונגה. סכנין יכולה למהר, צריכה למהר, שקר. לאומאונגה, אין נבדל. אומאונגה עם הרוחב, הכדור עובר דרך כולם. בסוף ספינלי מבצע עבירה, מצב שממנו סכנין הייתה צריכה להוציא יותר.
לא, הייתה התקפה מסוכנת. תראי מה הוא הלך עם הרגל חיצון, במקום ללכת עם רגל פנימית שיש ביקורת על הכדור יותר גדולה, הוא הלך עם החיצון והכדור ברח לו. הכדור קיפץ לו מעל הרגל. אז הנה אנחנו סוגרים 10 דקות במחצית השנייה. בתוך הרחבה, מוציא שם את הרוחב, אם הייתה עבירה על פאון, נראה שהוא ממהר לזרוק את עצמו בלא מעט מצבים, נראה שגם הפעם זה המצב, שווה לבחון את זה שוב. האם זו עבירה של פנדל? הוא הביא לו כניסה? האם זו עבירה של פנדל? האם עמית מאיר עושה שם עבירה של פנדל? בוא נאמר כזה דבר. אם זה קורה במרכז המגרש, שורק לפאול? במרכז המגרש. לדעתי כן. אז זה גם פנדל תומר. זו השאלה. אני חושב שהוא מאזין לבר. בוודאי, בוודאי. הבר בודק, השאלה אם הבר יקרא לו. לא קורה לו. הבר חושב שזה לא חמור מספיק כדי להיות פנדל. אני גם על זה לא יכול להרער. כל אחד זה לא איזה טעות, כל אחד זה רואה לא איזה זה... טעות קולוסלית. כל אחד רואה את זה אחרת. אין מה לעשות. אני חושב שהוא תרם. יש דברים פה. במגרש, במשחק, כן. שקורים בכל משחק, שכל אחד יש לו דעה אחרת לגבי. זה נכון. אתה נחרץ לגבי זה שהיה צריך להיות פה פנדל? לא. אוקיי, גם אני לא. לכן, אין פה איזה טעות יוצא דופן. יותר קל לשרוק לפאול מאשר לפנדל, אבל זה אתה מבין גם. כן, ברור. אם זה במרכז המגרש, שרוק פאול, לא קרה כלום. נכון. פה זה להכריע את המשחק אולי. זה כבר הרבה יותר קשה לקבוע. היה שם נבדל של גונדולה. עכשיו אתה גיל. אנחנו בתוך הדקה ה-58. גד עמוס לא צריך להתקלח אפילו, סכנין לא בעטה למסגרת השער שלו. פושט את האפודה ו... הולך הביתה. כרגע. בכדור או בחטיפה של סמיניה שעכשיו שולח את גנם. פה לא יהיה. בורח לו. אבל שהוא גם נפצע שם גנם. ממה הוא נפצע? מתח שם תוך כדי. מתח. זה יהיה האות עבור בני ריינה לבצע חילוף ראשון כשמר קוסטה אוטוטו יקבל את ההנחיות ויתלבש. אין ספק, ולא יודע אם גנם הוא האיש שצריך להיות מוחלף, אבל אין ספק שנדרש רענון בשתי הקבוצות. שקר נשלח. פאון לידו, יש לו קצת שטח, יכול גם לבעוט או למסור. לזי אחמד, שמניף את הרגל! וואה! סוף סוף ראינו פעולה התקפית ראויה. המצב של סכנין, גם בהתקפה בענת כדור יפה, גם הביתה לא רעה. מצב טוב. זה
ודאי אחמד גם השתחרר ולא רחוק בכלל ממסגרת השאר. השתחרר יפה, הוא בעד ביתה טובה לפינה קרובה. ביתה הייתה מדויקת אם הייתה הולכת ממה זה שער, השוער לא מה לעשות עם ביתה קרובה. לא זז בכלל עמוס. קצת יותר מקוון. דריש, האם סכנין תפקיד כאן איזושהי התעוררות? הנה ספינלי נבלם לקרן. שעה של משחק כאן בדוחה. האם אלו הם רגעי ההתעוררות של בני סכנין? עדיין ללא איום למסגרת, כן, אבל כמה מהלכים סביר. טוב, שקר מוציא טוב. כן? ספינלי קשה לו להגיע לכדור, סגירה עליו הייתה טובה. שקר עם הקרן, ספינלי שם. עמוס באגרף. שם עבירה של אחמד על אוסמן. כדור יש של הגנת ריינה. גם סכנין נערכת לשינויים, אני רואה שם את גודווין. גם את אילה אל מקייס. קצו לפחות שניים תכף. זה היה אחמד עכשיו, נשלח קדימה, אחמד עובר פעם אחת, אחמד הולך לבד, נבלם אצל ברמי. עכשיו הוא הולך לאחור לטאג'י, שמנסה להקפיץ, לא מספיק. שחקנים בצהוב מתוך הרחבה של אבו ניל, שלומי אזולאי עם ידיים שולח כדור שמיועד לחוטבה מהאוויר, חוטבה גבוה. רעיון טוב, מחשבה יפה, ביצוע כמעט טוב. את אחמד, אוי, כדור לא טוב, אבל פאון מצליח להגיע אליו, שוב אחמד. קלר לידו, קלר מגביה, חזק מדי. נטוס, מסייע בחילוץ, והנה ספינלי, נבלם. ג'אבר מוסיף הרחקה משלו. הסכנין נותן את הטון במגרש עכשיו, בדקות האחרונות. כן? יותר בחלק ההתקפי, תוקפת.
יותר מסוכנת. אז מיד מיד חילוף משולש, חורי, גודווין ואלמקייס נכנסים, מיד נעדכן יוצא. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת אלקטרה. וואלה, נעים פה, כמה מעלות שמת? איפה לי, שאתה מזגן. אלקטרה AI, בקרוב. תמרו, הצבע של ישראל. קריספי הזה, חדש, אוסם צ'יפס, קריספי ברמות הכי פריחות. תשים לחול, את הביטוח תעשו בליברה. תביאו משהו מהדיוטי, אה? אז זה החילוף המשולש בסכנין, גודווין, אלמקייס וחורי נכנסים על חשבונם של ספינלי, שקר וטאג'י. גודווין הגיע הראשונה בכדור, משתחרר מצוין, פאון פנוי בצד. למה ככה אבל? איי איי איי, המסירה לא מספיק טובה, הכל היה מעולה עד המסירה. גם ההשתלטות על הכדור, גם הדהירה הקדימה והתפנית לכיוון השער. היו לו שתי אופציות, מסירה או מסר באמצע. פרמי על הדשא. כאן הטעות הלא אופיינית של סמביניה. גודווין, את שני שחקני סכנין, הוא עושה את הכדור, פספוס. רותם, מה עוד מתחולל שם ליד הספסל של סכנין? דיברתם על גודווין ועל הפריצה הנהדרת שלו ממש לפני כמה שניות, רק לפני ארבעה ימים הוא לקח חלק במשחק חצי הגמר של בני סכנין, משחק היסטורי, כי קבוצת הנוער של סכנין עלתה לגמר גביע המדינה, זה לא קרה מעולם, עד לפני שלושה ימים, וזה קורה בדיוק 20 שנים אחרי הזכייה ההיסטורית של הקבוצה הבוגרת של סכנין בגביע המדינה. אני משוחח עם מוחמד אבו יונס, והוא אומר שמבחינתו הדבר הכי חשוב בהצלחה של קבוצת הנוער זה היכולת של סכנין להצליח ולשלב צעירים כבר העונה, והוא אומר בעונה הבאה זה אפילו יגדל ויגדל. יפה, תודה רבה. אכן, גודווין הוא שחקן קבוצת הנוער של סכנין, לשם הגיע, ועל הדרך סכנין משתמשת פה גם לבוגרים. הם לא הרבה לקבל הזדמנויות במהלך העונה, בעיקר בגביע. בשבועות האחרונים שהעסק ככה משתחרר, אז כמובן שהוא משחק יותר, אפילו גם יפקיע שער אחד מול הפועל חיפה העונה. וכן, ניכרת הבוסריות בקבלת ההחלטות שלו עכשיו. אבל גם ניכר הפוטנציאל והכישרון. וואו, וואו, קיבל מכה בפנים. נכון, יש לו שחקן על הדשא. שוב ורגס שחוטף לא מעט היום. כאן ממש התנגשות של חוטבה, לא מכוונת. ורגס על הדשא. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת אלקטרה. סטארו פרמן. Brewed by experts for experts. סטארו פרמן. פטישון? לך על ההנטר. הנטר. אל ת... מתקרבים אל הדקה ה-70. בואו נראה עכשיו את דרוויש, גודווין במרכז, דרוויש לוקח לו זמן להשתלט על הכדור, אבל עכשיו מקבל את התמיכה מחורי, לא, ששולח לא. את זה לשום. דשא
ידיים, אחמד בתוך הרחבה. נבלם, אל מקייס מנסה, ועכשיו סמביני המרחיק. 20 דקות לסיום. ועכשיו הכדור לעברו של גונדולה, שצריך כאן לכבוש. גונדולה, איזו סגירה של גנטוס. שום דבר. איזו סגירה של גנטוס. אין פאול, לא, אין לא. פאול. פרד גונדולה דוהר, מצא את עצמו בעמדה אדירה, אבל גנטוס שולח רגל, הוא מצליח למנוע נירנה אולי מה שיכול היה להיות כאן שער היתרון. זמן, נאבד. גודווין. פאון מבקש את הכדור במרכז. גודווין עכשיו מוציא את הרוחב. פאון משאיר. אוי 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 אוי, הוא רצה טוב, הוא רצה טוב. רצה להשאיר. רצה להשאיר לו את הכדור מאחורי. יופי של חילוץ. אל מקייס. מקייס. חורי, עכשיו הוא מאבד. אוי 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 אוי. וברגס, שניים מול שניים, צריך למהר. גנם שולח עכשיו את גונדולה, זו ההזדמנות של ריינה, גונדולה ברחבה. מקבל את התמיכה מאוסמן, בינתיים ההגנה של סכנין מסתדרת. ג'אבר. אזולאי, הגיע. בוא נראה את עבודת ההגנה הגדולה של גנטוס. הופ, אישה אדירה. מול מוצלח שלישי שלו. חילופים גם בריינה, שלמה, זה עוד לא קרה הערב. קוסטה. מר קוסטה ורואי שוקרני ייכנסו. אזולאי יוצא. לא משתגע לחילוף, כן, אוהב להתחלף. וגם מוחמד אוסמן יוצאים. אזולאי ואוסמן בחוץ, שוקרני וקוסטה בפנים. קלר עם הפרובוקציה. ורגס מקבל צהוב על כלום. לא חושב שהשופט ראה את הסיטואציה כאן. צריך לשמוך את אחד השני. בכל מקרה, צהוב או לא, משחק חלש מאוד לוורגס. שחקן ש... אחרי מה שהוא עשה, כבר מצופה ממנו. שוקרני נכנס חילופים על אותן בלטה. באותה בלטה, אותם החילופים גם בחלק ההתקפי. אין עבירה על אל מקייס, אומר השופט. לכן ניכר שלא הייתה, על פי מהירות התגובה של אל מקייס והמהירות שהוא קם. זה היה אחמד. לדעתי סכנין יותר קרובה פה לנצח את המשחק, אבל זה יכול להיות תיקו 14 גם. יכול מאוד להיות. ועוד פעם, עוד 0-0 ברשימה המכובדת של השנה. על פניו, וסכנין ככה בדקות האחרונות באמת מנסה יותר. מצד שני, אתה יודע, זה יכול בקלות ללכת להם מתפרצת. כן, הכל יכול להיות, אבל רק אני אומר לך שהזמן הולך ונגמר, ואתה רואה את המשחק, אתה...
יכול גם לחשוב על אפשרות של תיקו מספר 14 בעונה הנוכחית. כשאנחנו רבע שעה לסיום, תיקו זו התוצאה הריאלית. כן. אבל אתה לא רואה הרבה מצבי הבקעה שראית היום מצד שתי קבוצות. לא. בתיר פונג'י, בתיר. זה יכול להיות עוד 0-0 מהדהד. בלתי נשכח. בלתי נשכח. כן? אם זה יקרה, זה יהיה הרביעי של המעונה. הנה, מור ברמי לא יכול להמשיך. אשרף רבח יחליף אותו. משחק טוב לבלם הצעיר שהגיע מנוף הגליל בסופו של דבר. עוד מעט חילו והנספורת היה שיקנס בסכנין. עכשיו גונדולה, נעשה ניסה, היה שם נבדל. החוץ של ריינה עם מתוחים. עכשיו גודווין מצליח שם לחטוף את הכדור. העבירה שלו על רבח, כך אומר השופט. עומר עכשיו. עוד פיזי, אני מקבל שם צהוב, סביניה. על מה? רגע, מה קרה שם בכדור של הגנת? בואו ננסה לראות בדיוק מה היה. על החקת הכדור הזאת. על החקת הכדור, הוא מקבל צהוב, סמיניה. הנה החילופים, זה היה אחמד יוצא, פורט היה, שאני ספורט היה במקומו, וסוטיריו מפנה את מקומו לחסן חילו. מצטייני העונה, עוד אחד מצטייני העונה של בני סכנין. לא, אין לו צהוב, הוא יקבל צהוב עכשיו. כן, משחק מסוכן, צהוב, מוצדק, לפאון. שיצאנו, הבן שלי שאל אותי סבא, מה תהיה התוצאה פה? הנכד, כן. הנכד שאל אותי, אמרתי לו טקו לפני שנסעתי. הנה, הכדור לגנם, הוא לא יספיק להגיע כי אבו ניל מגיב שם. חומר טוב, חומר טוב, הבחור הזה גרי, בן 19 בסך הכל. עכשיו קוסטה מנסה ללכת דרך שחקני ההגנה והוא שומר על הכדור. הנה גנר, הנה גנר, הנה השאר. 80 דקות של ציפייה ועבודה גדולה של מר קוסטה עם סיומת טובה לא פחות של קייס גנר. מעלה את ריינה ליתרון, שער הביאה עונה לריינה. למה אתה צוחק, שלמה? למה אתה צוחק? שחקן הכי חלד בהתקפה, נתן תגרד. הוא היה שחקן הכי פעיל בהתקפה. שום פעולה טובה הוא לא עשה, חוץ מהגול הזה. רק את הגול הזה הוא עשה. הוא עשה את זה כמו גדול. בשמו של גנם אני שולח התראה לפני הוצאת דיבה. עשה משחק בהחלט סביר. הסיומת לא הייתה מספיק טובה, אבל עכשיו כדור מדויק אל הרשת הגבוהה. דקה 80, ריינה עולה ליתרון.
איזה סיומת יפה שלו. כן, סיים את זה יפה מאוד. ביתה מדויקת, מתחת למשקוף, השוער עומד בחוץ יותר מדי. גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול להגיע לכדור הזה, הוא היה יותר מדי בחוץ, והוא סופק פה את השער הזה. לפחות לא נראה את ה-0-0 פה היום. שוב שני לקוסטה העונה. ורגס נבלם גמור. דווקא בדקות שסכנין יותר תוקפת ויותר דומיננטית, כמו שאתה אמרת בדיוק, דווקא הם במתפרצת עושים את הגול. זו הייתה תוכנית המשחק שלהם, כנראה. כן. זה הוכיח את עצמו. שוקרני נלחץ, מאבק שם בינו לבין אומאונגה. זמן עוד לסכנין, להשוות פה. נכון? עכשיו מאונגה עם כדור קשה קצת לאייש, אז יישאר של סכנין. שבע דקות וחצי לתוספת הזמן. מוצאת את הרשת נגד סכנין העונה. יד חילוף כפול. בריינה, אושר אליהו וחמודי חטיב. עכשיו חורי. על הקו. סף הרחבה. מקייס. חורי מכניס את זה טוב, פאון נבלם פעם אחת, מוצא את חורי שלא מצליח לייצר ביתה. רק כדי ללמדך על משחקו הבהחלט סביר במקרה הרע של גנם, הוא היום איים על השער יותר פעמים ועל מסגרת השער יותר פעמים ממה שסכנין כולה עשתה. הגיע לשלושה מצבים. עכשיו ננסה לשלוח את גונדולה, הכדור הזה עמוק. אני לוקח. דוויש. תייש. קלר למ אצל גנם, מניח שזאת תהיה הפעולה האחרונה שלו במשחק. קייס גנם המצטיינים הערב בוודאי יחד עם בתוספת השער, את מקומו לחמודי חטיב, אושר אליהו מקומו של פרדי גונדולה.
לדרכנו לעוד ערב שמייצג את העונה של סכנין במשחקי הבית שלה. ביתי לא מבצרי. רחוק מלהיות מבצרי. היה לה הזדמנות היום לעשות שני ניצחונות לצופים, והיא לא עשתה את זה. הפער גודל עכשיו לשבע נקודות, אם זה מסתיים כך. נכון. זה כנראה המקום הרביעי הוא יהיה של... חמישי. חמישי. יהיה של בני ריינה. גודווין, כדור בורח לו. תוספת הזמן. הקהל של ריינה, השירה הגדולה, מרגיש את שלוש הנקודות הולכות ומתקרבות. ורגס משתלט יפה, ורגס עדיין, ורגס, וזה נכנס 2-0. הנה הוא מפציע תחילת תוספת הזמן, פרדי ורגס מאמלל שם את המגן, הוא מכריע את המשחק עבור ריינה. לא ערב גדול של ורגס, אבל מהלך גדול של ורגס שמראה עד כמה הוא משמעותי. ריינה 2, סכנין 0. גם לדני עמוס יש חלק בגול הזה. דני עמוס. לאבו ניל, כן. לאבו ניל, סליחה. אבו ניל פה... עוד כל גלר במפגן הגנתי ראוע. כן, שומר לב לגמרי. אנחנו עובר אותו, תראה את אבו ניל אבל. לא, לא, הכדור... הכדור פוגע בדרך בגנטוס. אבו ניל לא אשם, באמת. הכדור פוגע בדרך בגנטוס, מטה אותו, זה כמעט שער עצמי. כן,
אבל גם עובר על הדייד שלו. לא ידע זה, אתה יודע, דפלקשן מטווח כזה, זה קשה לבוא בטענות לשוער. כן, כדור זה כמו שער עצמי, זה יותר דומה לשער עצמי. זה נכון. אבל השורה התחתונה זהה, ריינה מכפילה את היתרון שלה, מבטיחה את ניצחונה. כן. הקהל של סכנין כבר מבין והולך. עוזב את מעט הצופים שהגיעו גם כן, עוזבים. סכנין תהנה כאן מאוד קרן, חמש דקות, זאת תוספת הזמן של רפאל גבע. הניסיון הולך החוצה. נראה, תרשום עכשיו ניצחון שלישי בפלייאוף. זה יותר מכל קבוצה אחרת בפלייאוף העליון. אז היא הייתה איומה מול הפועל חיפה, ולא הייתה טובה מדי הערב, אבל היא מסמנת וי איפה שנכון, איפה שצריך. היא למעשה הקבוצה הבחירה של המגזר. אחת הקבוצות הבחירות בכדורגל הישראלי לקבוצה? אחת הבחירות, אבל במגזר היא מובילה. אבל יחד עם זה, כל הכבוד ל-2-0, זה לא היה משחק שאפשר ליהנות ממנו, הכדורגל היה מאוד מאוד פושר, אפילו נמוך, רמה מאוד מאוד נמוכה. בסופו של דבר, ריינה מצליחה לנצח אותו, אבל היא לא יכולה להיות שבעת רצון ממה שהציגה פה היום, כמו שגם סכנין, שני קבוצות חלשות מאוד היום במשחק גרוע. בסופו של דבר, היא מנצחת, וזה לזכותה, וזהו. באמת. זה מה שתוכל לקחת במשחק הזה, רק את התוצאה. האחרונה ג'אבר מצליח להרחיק. גם התקפה הזאת נגמרת בלי כלום. חמש דקות מאחורינו, וזוהי שריקת הסיום. בני ריינה מתבססת במקום החמישי עם 2-0 על בני סכנין, ערב ביכולת ירודה מאוד של שתי הקבוצות, אבל לקראת הסיום ריינה מוצאת את הרשת פעמיים, שער נהדר של גנם, עוד אחד של עצמי של גנטוס, הקבוצה של שרון מימר המורחק הערב גגת, ניצחון שלישי בסך הכל בפלייאוף, שפו. כן, כמו שאמרת, בסך הכל כדורגל גדול לא ראינו פה היום,
הדבר היחידי שמרי נתוכל לקחת במשחק הזה היום זה התוצאה ושלוש נקודות. פרט לזה היה משחק חלש מאוד מצד שני הקבוצות, אי אפשר ליהנות מכדורגל כזה, נקווה לימים טובים יותר ולכדורגל הרבה יותר משכנע ממה שראינו פה היום במגרש.